עולם הבא שהוא נצח. אתה יודע כמה אתה תרצה את השלמות שם? אתם יודעים כמה אנחנו נתגעגע ונקנה בחיים ונגיד איזה טיפש זה, אתה רואה אותו טיפש, אם אני הייתי חי במקומו עכשיו, וואלה מה הייתי עושה? למה הוא כבר רואה את האמת שם? אנחנו, שישאירו אותנו בבחירה בורא עולם. לא מראה לנו את העולם הבא, כי אם אדם יורה שנייה אחת את הגיהנום ואת העולם הבא, את הגן עדן, לא היה חוטא בחיים שלו. אין מציאות, ואולי מפסיק כל רגע מלעסוק בתורה ולקיים מצוות. כל הבעיות מתחילות מזה שכן, מאמין ולא מאמין, כן מבין ולא מבין, ויש לי שאלות ויש לו ספקות ויש לו... הלו, מי לא רוצה להגיע לשלמות בעולם החומרי הזה, השקרי הזה? כולם רוצים. איך תגיד לי שבעולם הבא לא תרצה שלמות? כן תוותר שם לעצמך? מה? תראה את אברהם אבינו, כתוב שכל אחד שהוא הולך ונפטר מן העולם פוגש את אברהם אבינו. אברהם אבינו יושב על פתחה של גן עדן. אתה תראה את האבות, אתה תתעלף, תגיד וואו, מה זה? איך אני לא זכיתי? מתי הגיעו מעשה למעשה אבות אברהם, יצחק ויעקב? יכולת, לא עשית. התרשלת במלאכה, ויתרת לעצמך, ריחמת על עצמך. אבל עכשיו אני עייף, עכשיו אני צמא, ועכשיו אני רעב, ועכשיו אין לי כוח, ועכשיו לא בא לי, ועכשיו... מה אתה רציני? ככה אפשר לבנות עונה? בחיים לא. צריך ללמוד מאותם אנשים שתראו אותם איך הם עוסקים בעולם הזה. ואתם אותם עשירים, איך הם קמים בבוקר, באיזה דבקות במטרה, ואיך הם עובדים. רבותיי, בחורי ישיבה הולכים בצהריים לנוח. תספר לבן אדם עובד שתנח בצהריים. חיים טובים, אה? בצהריים, תחיים. מה, אתה לא נח? איזה נח? אתה יודע מתי נחים? בקבר כתוב פי נון, פה נח. שמה זה נח. עמי נח. זה שמה. הנה. הוא קם בצאת החמה, חוזר בצאת הנשמה, מגיע הביתה, נופל במיטה כמו מת. הוא לא יודע איך מיטה נראית. ואתה בחור ישיבה, מנחה, ארוחת צהריים, חבר'ה, שינה, והשעה, והקפה, והסיגריה, וה... הלו, בסדר, קח קפה, סיגריה, תנוח, אבל אל תמוד. מה אתה יושב? מה, צריך את חיית המדים להוציא אותך? יאללה, קום! בוקר הוא עושה טובה שהוא קם. בוא נה, אנשים מחמש בבוקר יוצאים לעבודה, מסעיות, 4:30 בבוקר, אנשים על ההגה. 4:30 בבוקר אנשים על ההגה. מה מבקשים ממך לקום? לתפילה? גם שם אתה עושה... תגיד לי, אתה רציני? מה? לא, אין לי כוח. ואם היית בצבא עכשיו? פקד, תעיר אותי עוד שעה. מה זה?